וואי, בננות, אני מה זה מתנצלת שנבהלתם כל כך אחרי שהתחלתי להדגים לכם את האמת, את מה שחי בבטן שלנו ובגוף שלנו. אבל בואו, כאילו, אם לא תדעו את הדברים, מה הלך תגנו לבריאות שלכם? איך? מה, אתם חושבים שפעם נשים לא ידעו את זה? פעם נשים יעבירו את זה לאמא, לבת, מסבתא לאמא. זה מידע זהב, אני לא יודעת, דפקו לנו את המוח, השביטו לנו את הזיכרון. איך בכלל העיפו לנו את זה מהזיכרון? אני לא מבינה איך זה, כל המידע, הדברים טבעיים שצומחים לנו מתחת לרגליים, מתנות של אלוהים. איך כל הידע הזה נעלם? אני באמת לא מבינה. האמת היא בדברים פשוטים, מה אתם חושבים, שאפשר לסמוך על הכימיקלים? על תרופות שיתנו לכם? מעוררי דעת למיניהם, אני לא רוצה להגיד את השם. על אספירין או כל מיני טיביוטיקות. זה יגמור אתכם, זה לא ברור לכם? זה עוד לא ברור לכם? עוד לא סבלתם מספיק? עוד לא הצלחתם לטפל בבעיה ונתקלתם במבוי סתום ואמרו לכם, יש לך בעיה. אבל מה בדיוק הבעיה? תראי לי את הפנים של הבעיה. אני רוצה לראות את האויב מול העיניים. מי פוגע בי? אז אחרי שהתחלתם לעשות לכם תכלס מערכת הסברה על הדברים האלה, אתם נבהלתם. אוקיי, אני מבינה, זה באמת מפחיד וזה לא צפוי, ובגלל שזה לא חשוף זה מוזר, אבל עדיין, בואו, תפתחו קצת ראש. זה טבע, זה אקולוגיה, זה סביבה שלנו, אנחנו חיים בעולם של הפרזיטים. אנחנו פלשנו לעולם שלהם. הם השולטים פה. צריכים לתת כבוד. לא לפחד. לא לגרש אותם לגמרי. לא לקטול אותם לחלוטין. זה לא יצא לכם אף פעם. תכבדו ותורידו את המינו. תאזנו, שלא יציקו לכם. כן, אנחנו בשר מהלך שנרכב ביותו חי ומתפרק ביותו חי ונאכל ביותו חי. תכניסו לכם את זה למוח. ולא משנה כמה זווה זה נשמע, זו אמת. ועדיין אפשר לשמור על מרמת שפיות ובריאות ולא להגיע למחלות קשות. רק אם יהיה לכם ידע בידיים. אז תפסיקו, אוקיי? אנחנו לא תרנגולות. נשים משכילות, תפתחו מוח, ולא יכול להיות שכולם סובלות מקנדידה. לא יכול להיות, כן? תלמדו לטפל בה. תקנו את החוקן הווגינל. תלמדו להכין תמיסות. תקשיבו למה שאני מסבירה לגבי T300. T300 לא פחות וליותר לקט של שמנים מתארים. יש שם כל הלקט שצריך אנטידלקטי. ועכשיו אני אדגים לכם עוד דברים. אני כל פעם אסוף לכם דברים, כאילו אל תפחדו. אני איתכם. תלמדו, תבואו לקורסים, תבואו לסדנאות. יש קורס עכשיו שנפתח על פרזיטולוגיה. תבואו ללמוד. פרזיטולוגיה למשל זה תחום שהוא לקוי אצל הרבה, גם רופאים, גם תזונאים, גם מורים לספורט. כי אם מורה לספורט טוען שכאבי גב ושרירים מגיעים רק ממאמץ יתר, זה אומר שהוא לא יודע שום דבר. הוא צריך ללמוד קצת מעבר לשריר ומעבר לשלד. ומעבר לפרוסת לחם וגבינה. להשאיר את הידע, לפתוח את הצ'קרות, לא יודעת מה. עכשיו אני אדגים לכם איך מכינים תה, מאוד פשוט. נגיד טפילים, אם יש אינבייז'ן מאוד קשה, ויש לכם את התסמינים שכמו שהיום תיארתי לכם, כבי ראש, עייפות נוראית ופטרת ציפורניים ופריחה ואלרגיות ואילפון ואתם רואים שיש לכם חוסר ריכוז, את לא מצליחים להיזכר איפה שמתם נעליים, שמתם אותם במקרר ואתם רואים שהמצב מדרדר, משהו לא בסדר, אתם לא יודעים, חוץ מריטלין מה לעשות, אז יאללה, שוטו. אז יש לי פה שעריות של רימונים. ובקליפות נמצאים קטיכינים, שזה חומר פעיל שנלחם נגד טפילים. אני פשוט זורקת את זה לתוך מים רותחים, רתיחה, 2 דקות, סגירה והשריה. מוסיפה לזה קצת סטיביה, אם אתם צריכים, אם לא, אז לא. לימון, נענה, ג'ינג'ר. ויאללה סלמת, שותים את זה כל היום. סבבה? קל. על, כן, סיר בישול, אני עובדת עם בורק, סבבה, עכשיו, נקסט,
המיץ של הבוקר שהוא חובה, פשוט חובה, בבקשה. גם כדי שיהיה לכם אור, שיער, שלא יהיה לכם אנמיה מטפלים, שלא יהיה לכם חוסר ב-B12, כי לא משנה כמה תזריקו, תיקחו בכדור, משכם מטפלים, הם לוקחים לכם את כל ה-B12, את כל הברזל. אוי, תהיו בטוחים, אני אראה לכם עכשיו. זה גם סוג של טפילים, כן? אבל טובים, שמצילים חיי בני אדם. תסתכלו עליהם, איזה גודל הם. זה אחרי שהם מצצו לי את הדם. תחשבו כמה דם כל אחד מהם לקחה לי. תסתכלו. תחשבו כמה דם, כמה ברזל כל אחד לקחה לי. אה? תסתכלו איזה גודל. עכשיו אני אראה לכם איך מה יהיו לפני שהם מצצו ממני דם. זה איך שאתם רוצות להיות אחרי הרזיה. רזות ותקיקות. מבינות? אז אם יש לכם שם מיליונים, אמא, איך אתם חיים בכלל? זה הלוקות, כן? זה הדגמה של הלוקות, הם בסדר גמור, אני לא כועסת עליהם, אני משתמשת בהם בשביל החומר הגירודין, יש לי פה קצת בעיות בעין שמאל, סוג של קטרקט שמתחיל, באמת לא יודעת ממה, כי התזונה שלי כל כך נקייה, אבל עדיין יש כל כך הרבה זיהומים מסביב. אז שמתי בשבוע שעבר, הדגמתי לכם, כאן וכאן יש לי עדיין פצע, ואני רואה שכבר כמעט הכל נעלה, מפעם אחת. אז תפתחו את הראש קצת. טוב, אז anyway, מתכון למיץ בוקר, must, חובה לכל אישה, ליופי, גירוש טפילים. לילדים אפשר לדלל עם מים. אוקיי? חומר נאמבר 1 והבסיס ירוק זה סלרי ומלפפונים. אוקיי? הלאה. זה הוא חכם אצלי, הוא מדבר. הלאה. ברוקולי חובה, ברוקולי במיץ, כל דבר קצת, המיץ שלכם זה כוס ככה, אוקיי? שן של שן של שן שום אחד. אננס, חצי אננס, באננס יש חומר קוטל טפילים, וואו, מטורף. זה דלורית, עוד לאט, זה לכבד שלכם, הוא תמיד בעייתי, אתם יכולים אפילו לא לעשות בדיקות. ורק כדי להשאיר את הטעם שלא תמות לי מטעם רע, כי אתם אומרים שיש לזה טעם רע, לי זה מאוד טעים, תפוח ירוק, כמה פלחים. לאיזון החומציות, תפוז או לימון. ומה יש לי פה עוד, מה יש לי פה עוד, ואם אתם יכולים תוסיפו מיץ לימונים, כי זה הדם שלכם, כן? פשוט תרחה להתעסק עם המיץ לימונים. זהו בננות. תתחילו לשתות כל בוקר את זה, אתם תראו טוב. אגב, אני לא הצגתי את עצמי, אז מישהו לא מכיר אותי, שמתנית אפבר. אני עוסקת ברפואה טבעית של הקדמונים, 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 הקדמונים. שם אני חופרת במחקרים של שנות ה-30, 20, 40. אני לא מעניין אותי המחקרים שיש עכשיו, הם באמת לא מעניינים. תשתו את התה מקליפות של כל דבר. אצטרובלים, רימונים, קשטן, שכחתי איך אומרים, הרמונים. ולא יהיה לכם ורידים, נימים, אלרגיות פטרת. אתם תהיו מאושרים ושפויים. אגב, אפילפסיה ברוב מקרים גם מטפלים. תהיו בריאים ותעקבו אחריי. יש לי סרטונים מלאים ביוטיוב, ברצף. תעקבו. באינסטגרם יותר קטעים. וכאן אני מעלה גם לפעמים במתנה. אז תתייגו את החברות, את כל האנשים שאתם מאחלים להם בריאות ואושר. תשימו לייקים, לא לשכוח לעשות לייקים. שבת שלום.